שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? הכל ברוך השם, הכל בסדר. תודה רבה. יום אחד משה כבר עבר את כיתה א', הוא כבר מזמן עבר את גן דרור וגם את גן תמר, והוא כבר עבר את כיתה א', והוא כבר נהיה כבר בכיתה ו', אחרי זה הוא גדל עוד יותר, ממש גדול. אחרי שמשה גדל, הוא יצא מהארמון לראות מה קורה בחוץ עם העם שלו. ופתאום הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי, משה הסתכל ימינה, הסתכל שמאלה, ראה שאף אחד לא רואה אותו, היכה את המצרי וכיסה אותו בחול, שאף אחד לא יראה. ואחרי זה משה חזר לארמון. למחרת, משה יצא שוב מהארמון, והפעם הוא רואה שני יהודים רבים. אחד בא להרביץ לחבר, השני אומר לו, די! ואז משה קם ואמר לו, אמר לה, מי שבא להרביץ, תגיד. משה, לא רוצה כאריך. מה? אמר אותו איש, משה, מה אתה רוצה? להרוג אותי כמו שהרגתי את המצרי אתמול? חכה, אני אספר לכולם מה שעשית. הלך האיש וסיפר למלך וסיפר לכולם. כשהמלך שמע את זה, הוא רצה לתפוס את משה ולהעניש אותו. שוטרים וחיילים, תתפסו את משה ואנחנו נעניש אותו. אבל משה הספיק לברוח, והוא ברח לארץ אחרת. אחרי שמשה הלך לארץ אחרת, הוא פגש שם סיפור שלם, את הרועי הצאן, ובסוף הוא נהיה רועי צאן בעצמו. ומשה היה שומר על הכבשים. ילדים, איך עושה כבשה? נכון, איך עושה כבשים? מה? והעיזים? מו. מו? מה פתאום העיזים לא עושות מו? אז איך עושה עיזה? כמו כבשה. משה היה רועה צאן, הוא שמר על הכבשים. יום אחד משה ראה כבש שהולך רחוק רחוק רחוק. משה הלך אחריו כדי לראות למה הוא הולך כל כך רחוק. הוא ראה שהכבש היה מאוד צמא, הוא שתה מים. משה הרים את הכבש, שם אותו על הכתפיים והתחיל לחזור. בדרך חזור פתאום משה רואה מראה מיוחד. הוא רואה סנה. סנה זה שיח קטן, שזה עץ קטן שבוער באש, אבל הסנה לא נכבה, הוא לא נשרף. איזה מוזר, אם יש מדורה אז העצים נשרפים, פה הוא רואה עץ שהוא לא נשרף. אז משה אמר, אני אלך לראות מה זה. משה התקרב אל הסנה, פתאום הוא שומע קול, משה, משה, של נעליך מעל רגליך, אתה עומד במקום קדוש. משה הוריד את הנעליים. והתקרב. ואז השם דיבר איתו מתוך הסנה. השם אמר למשה, תלך לפרעה בארץ מצרים ותגיד לו שיוציא את בני ישראל ממצרים. ואם הוא לא יסכים לך משה, אז תראה לו סימנים שאתה צודק. ואם הוא לא ישמע לך, תביא לו מכות כמו שהשם יגיד לך. בהתחלה משה לא רצה ללכת.
לא, זה לא מתאים לי, יש אחרים, אני לא יכול לדבר כי נשרפה לי הלשון, אולי שאהרון אח שלי ילך, כל מיני דברים. אבל בסוף, משה הסכים ללכת. והוא בא חזרה לארץ מצרה. משה בא למצרים ופגש את פרעו. אבל שמה אנחנו כבר נספר איזה מכות פרעו קיבל וכמה מכות הוא קיבל. אבל את כל זה נספר בפעם הבא. תודה רבה גלעד, אתה יכול לחזור למקום. עכשיו אתה כבר לא משה. תודה רבה ילדים חמודים. אתם הולכים לישון? אני לא שומע אתכם. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום.